כמובן, בשליש האחרון, יש כאן דברים בריא שצר הדברה וכיפים. זה ראים. בייחוד, ראוי הוא להתגדל ביחד עם תחיית האומה בארץ ישראל בחיבור ההגדלה של השיקוע ברוחניות, מצמאון בריא, מידת גבוהה ומסוימת להברות את כל האומה ואת שורש נשמתה וכל תכונת החיים שלה, שהטהרה הבשרית היא אחת בגבוהות. אם כן, אמרנו שיש הרבה כוחות בנפש האדם. בגלות, חלק מהכוחות, חלק הכוחות היו במצב של המתנה. אבל במאות השנים האחרונות התחילו שוב להתפתח. וכמובן זה צריך הגבלה ופיתוח. הרעיון הוא נכון, אבל איך עושים את זה למעשה? אפשר לחשוב הרבה. אבל סך הכל זה מהלך מבורך. במיוחד עם תחיית האומה בארץ ישראל. העם קם לתחייה. ועם שקם לתחייה, כל כוחות החיים צריכים לקום לתחייה. יש אדם הוא חולה, הוא בבית החולים, הוא מבריא, הוא יוצא מבית החולים, הוא צריך לתפקד בכל הכוחות. ככה אומה צריכה לקום לתחייה. צריך אנשי צבא, אנשי משק, אנשי נשק, אנשי תרבות, אנשי ארגון, אנשי פוליטיקה, אנשי ספרות. צריך הכל. כמו שאדם, הגוף שלו, הכל צריך להיות תקין בגוף. אוזניים, עיניים, שיניים. שמיעה, ראייה, הכל. אם משהו לא תקין, הולך הרופא. אותו, אם הוא בבית חולים, בניתוח מסוכן, אז לא שמים להם לכל הדברים עליהם. העיקר להציל את חייו. אבל רופא שם יציל את חייו, צריך לשקם את הכל. אז עכשיו אנחנו קמים לתחייה. כל כוחות החיים צריכים להתעורר. כוחות רגש, כוחות דמיון, כוחות רצון, שבאומה. ובחיבור עם תחיית האומה לארץ ישראל, בחיבור ההגדלה של השיקוע ברוחניים. תחיית האומה היא צריכה להיות מחוברת בהגדלת השיקוע ברוחניים. כשאנחנו מדברים על תחיית האומה, אנחנו מתכוונים לדברים לאומיים. עניין הארץ, קיבוץ גלויות, הקמת המדינה, מלחמות ישראל, אחדות האומה. נכון מאוד. אבל גם צריך חיבור, הגדלה
צריך לחבר את זה עם הגדלה של השיקוע ברוחניות. גם את הרוחניות צריך להגדיל. צריך להגדיל את הגוף של האומה, וצריך להגדיל את הנשמה של האומה. תמיד במקביל. נשמה גדולה וגוף גדול. עמוד גוף לנדבה, פרק שנקרא נשמת הלאומיות וגופה. אם הגוף הוא גדול והנשמה קטנה, הגוף יגרור לחומריות ולשחיתות. אם הנשמה גדולה והגוף קטן, זה גם יגרור מצב לא מבוסס, לא חזק. מה שנקרא הבסיס הארצי לנעצר. גוף בלי נשמה, זה נקרא בהמה. ונשמה בלי גוף, רש"י אומר, זה נקרא שד. זו רוחניות לא בריאה, מנותקת. עכשיו, תחיית האומה, באופן פשוט, זה לא מיני. זה לא מספיק. צריך להגדיל את השיקוע ברוחניות. אז המשקיע ברוחניות, כן, בלילה. כל הדורות, אלפי שנים, השקענו ברוחניות. עכשיו צריך להגדיל את ההשקעה ברוחניות. אדוני, המשקיע כסף בבנק, אתה משקיע כסף במניות, אתה צריך להשקיע במניות נוספות. אחרת ההשקעה שלך היא לא מאוזנת. אתה עלול להפסיד. לכן אתה צריך להשקיע, נעשה לך תיק השקעות, מאוזן, מניות כאלה, מניות כאלה, מניות כאלה, כדי שיהיה לך בכל. אז צריך להגדיל את ההשקעה ברוחניות. כי היו תחומים ברוחניות שלא השקענו בגלות. מה? אמרנו, הרגש ודמיון, לא השקענו. אז מה היה איתה? מה שבא לבד. התפללנו. התפילה זה עבודת השם שברגש. בסדר. אבל יש עוד כוחות רגש מלבד התפילה. לא השקענו. עכשיו צריך הגדלה של השיקוע ברוחני. מצמאון בריא. זאת כל השאלה. יש גם השקעה ברוחניות שהיא לא בריאה. מה שנקרא שד. כל מיני הזיות, מיסטיות, או מה שנקרא ניו אייג', עידן החדש. צריך שיהיה בריא. הגוף צריך להיות בריא, ונשמה צריכה להיות בריאה. גוף האומה, נשמת האומה, גם של היחיד, כמובן. אבל פה הוא מדבר על האומה. כן? נשמה בריא נקרא מלאך? האם נשמה בריאה נקרא? לא, פה מדובר בנשמת האומה. הוא מדבר על האומה. אז הוא אומר, אנחנו מבינים כמה הסוגיה הזאת מסובכת. זה אתמול שאלו אותי, איך אנחנו יודעים שהרב קוק הוא גדול הדור? תשובה, הוא לא גדול הדור, הוא גדול הדורות. כך כותב רבנו הרב ציון.
וכך אמר פעם הרב שלמה זלמן וירבך, הוא הגדול של הדורות האלה, הדורות האלה של תחיית האומה. הוא לא רק הגדול, הוא היחיד. אין מישהו אחר שכתב ספר מסילת ישרים של תחיית האומה. ספר מסילת ישרים שאומר לספר מסילת ישרים הרבה יותר מסובך מזה של יחיד. וספר מסילת ישרים של תחיית אומה זה ספר הרבה יותר מסובך מאשר אומה שכבר קמה לתחייה וצריך להחזיק. אלה שיקולים כל כך מסובכים ועמוקים. אלו כוחות רוחניים להשקיע באומה שלא השקיעו בגלות, אבל להשקיע בצמאון בריא. איזו אחריות עצומה זו, איזו חוכמה עצומה צריך. מאיפה הוא יכול לקחת חוכמה כזאת? תמיד חכמים מדמים מילתא למילתא. כתוב בשולחן ערוך על הכפית שנפלה בחלב, בסדר, פה זה קצת שונה, אפשר. ככל שנשאל רחוק מהמקור, יותר צריך גאונות עצומה. אבל פה זה חדש כמעט לגמרי, לא לגמרי. הרי פעם הייתה לנו מדינה. אבל מי זוכר? מי יודע? מי מכיר מה שהיה אז? איך אפשר לדעת? הרב אומר מאוד מבוכים, אתה לא יכול להבין היסטוריה שעברה. אתה לא חיית אז. אתה יכול ללמוד, ללמוד זה תמיד טוב, אבל באמת להבין מה עבר על אנשים, איך אתה יכול? ופה יש אור חדש שמאיר על ציון. והרב הוא, ברוח הקודש שלו, חשב הרבה הרבה מחשבות. כל המחשבות האלה הוא חשב תוך זמן מאוד קצר, שהגיע ליפו. הגיע ליפו, ראה את תחיית האומה, התחיל. הגיע ליפו בתרסד, עזב את יפו בתרעד. תרעד, אז פרצה מלחמת עולם הראשונה, בשנת תרעד. ומאחרי זה לא היה לו כמעט זמן לחשוב. כי היה עסוק בענייני ציבור, בענייני ציבור. סביב בול מוח, מהבוקר על הערב. בעשר השנים האלה הוא כתב כמעט את זה. וכתב בצורה לא מסודרת. לא, כמו שהגמרא זה לא מסודר. זה רץ מנושא לנושא, ואתה לא יודע על מה אתה מדבר. ויורים כוחותינו וכוחותינו, אתה לא יודע. אחר כך בא הרמב"ם, סידר את הגמרא. עריף גם, גם הרמב"ם, גם השולחן ערוך. בא הרב צבי יהודה, סידר ספר אור. לקח פסקאות, סידר, מפיוס. זה גאונות שאי אפשר לתאר. הגאונות של הגמרא אי אפשר לתאר. הגאונות של הרמב"ם אי אפשר לתאר. אי אפשר, אם לא היינו רואים רמב"ם במו עינינו, לא היינו מאמינים שזה קיים. לא היינו מאמינים שאפשר לכתוב דבר כזה. אבל זה פה, זה כמה מילים. צריך שיקוע ברוחניות, אבל מצמאון בריא. ואיפה הגבול?
בין בריא ולא בריא. וזה כל כך קל להגדיר את הדבר הזה. מה זה רוחניות בריאה? ומה זה רוחניות חולנית? יש רוחניות חולנית. הכל, כל דבר שהשם ברא בעולמו יכול להיות בריא. יכול להיות חולנית. יכול להיות רחמנות בריאה ורחמנות חולנית של שאול על המלך. יכול להיות אכזריות בריאה של שמואל הנביא, לך ללחם במלך, ואכזריות חולנית של שאול שהרג את כהני נוב כי הוא חשב שיש להם דין, בורד במלכות, וככה כל דבר. יש עצלנות בריאה, עצלנות חולנית, יש לימוד דברים פנימיים, לימוד אמונה. יש לימוד אמונה בריא, יש לימוד אמונה חולנים. אנשים לומדים אמונה ואומרים שטויות. אז יותר טוב שלא ילמדו אמונה. היו גדולי ישראל, אסרו ללמוד אמונה. אסרו, כי ראו שאנשים אומרים שטויות. אז יותר טוב, תשב לשם. ותראו עמוד צדיגים, פסקה סמה. שורה שלוש. ניעוט ההכשר אל הנסתר. אדם לומד נסתר, אבל אין לו הכשר. הוא לא מתאים, הוא לא הכשיר את עצמו, הוא לא למד את הלימודים המחדימים בקפיצה לתוכו, אז אמור קופץ לתוכו. רק משום חולשה של תיאבון פנימי. יש לו תיאבון, זה מושך, המצורפת עם רשלנות ובטלנות. הוא רשלן ובטלן, פלוס תאבון לנסתר, אז מה קורה? הוא גורם שתטושטש הצורה של הנסתר. אז הנסתר שהוא לומד, זה לא נסתר אמיתי. אמרו צדיקים, זה תטושטש, זה מבולבל. שרק שלילת הממשיות, הוא מרחב, הוא מנותק. רק רפיון החיים וחוסר הכישרון לתפוס את העולם החי. הוא לא מבין מה קורה במציאות. דוגמה של עיסוק חולני. הוא לא אומר חולני, הוא אומר מילים אחרות. רשלני, בטלני, שלילת ממשיות. ונסתר. הוא מדבר על צמאון בריא. יש צמאון בריא ויש צמאון לא בריא. יש צמאון בריא להתפתח ויש צמאון לא בריא. מה הוא לא בריא? כי אתה לא בגיל נישואים. אבל יש לי צמאון לנשים, יפה מאוד. אז זה נקרא, מה שאתה קורא צמאון לנשים, זה נקרא בהלכה חייבי כריתות ומיתות בדין, נכון? זה לא בריא. אחר כך, סימאון לא בריא. אחד יש לו, מותר לשתות יין בקידוש? כן, חייבי.
אבל יש לי צמאון לשתות יין. אבל זה לא בריא. מחצית הנוער בארץ, כלומר, תיכון, כיתה ח' ת' י' ת' י' י' א' י' שותים אלכוהול. מחצית הנוער. ויש שמתחילים מכיתה ו', כיתה י'. זה צמאון חולני. אבל יין ישמח לבד עם צבאות. זה משטויות שלנו. זה חולני. אנחנו יודעים למה הם שותים. כי הם בדיכאון. אנחנו יודעים למה הם בדיכאון. כי אין להם מטר על החיים. ואנחנו יודעים למה אין להם מטר על החיים. לכן לא. לשתות קצת יין בקידוש. ובגדלה, ובסבל לא. אז יש כל דבר, כל צמאון, להיות בריא. לא בריא. צמאון לנסתר בריא. צמאון לא בריא. צמאון לבית המקדש בריא. צמאון לא בריא. כל דבר זה כך. לכן, צריך להגדיל את השיקוע ברוחניות. למה? כי הגוף גדל. גוף האומה גדל. מה פירוש גוף האומה גדל? מדינה, צבא, פוליטיקה. אז צריך יותר נשמה. אז צריך להגדיל את השיקוע ברוחניות, אבל צריך להשקיע ומצמאון בריא ומידה ומידעה קבועה ומסוימת. מה זה דעה קבועה? שיטה מסודרת, מסוימת. מסוימת הכוונה מוגדרת. זה לא כמו שאומרים דברים. אתמול ראיתי סוודר מסוים בחנות. ודאי, כל סוודר הוא מסוים. זה מילה מיותרת. מסוים, הכוונה, מוגדר. נכון? יש בגמרא מחלוקת. מחלוקת זה וזה. מחלוקת רב ושמואל. אבל מי אמר מה? סיימי. הגדיר. זה רב, זה שמואל. מסוימה, זה מוגדר. צריך להגדיר. בדן ובחוכמה, איך עושים את השיקוע הרוחני המחודש בארצנו. דעה קבועה. יש גם דעה לא קבועה. מטלטלת לכל הכיוונים. יום אחד אני לומד חבל. מספיק, זה משעמם. עכשיו אני לומד רבי נחמן. מספיק, עכשיו אני לומד רבי נחמן. מספיק. אתה רציני? אתה חושב שככה אפשר לבנות בן אדם? אתה חושב שככה אפשר לבנות אומה? צריך דעה קבועה. ומסוימה. צריך הכרעות. צריך להכריע. כמו שבהלכה מכריעים. הדין הוא כזה, הדין הוא כזה. בהלכות האלה, הלכות ציבור, איך בונים את הרוחניות של האומה? איך בונים את גוף האומה? זה לא הנושא של הרב קוק. לא, זה לא הנושא שלו, איך מארגנים בניין הארץ, איך מזבלים את השדה, איך מארגנים קיבוץ גלויות, איך מארגנים מדינה, זה לא הנושא שלו. הנושא שלו זה לא לבנות גוף האומה. ברור זה, גוף האומה הולך ונבנה ונבנה בעוצמה שאי אפשר לתאר. אין לזה אח ורע בכל ההיסטוריה העולמית. איך מאפרורית של עם בגלות נבנתה מדינה חזקה ועצומה, שהולכת ומתחזקת, אין מה לדבר.
צריך לבנות את הנשמה, צריך להזריק נשמה. אדם הראשון, בהתחלה כשהוא לקח אדמה, גיבש, גיבל וזה, בשעה החמישית, הזריק נשמה. צריך להזריק נשמה. מי יזריק נשמה? בהתחלה הרב קוק אמר, המזרחי. כי המזרחי הוא בעד תחיית האומה, ארצה. וזה אנשים הראשונים. המזרחי. אבל זה לא הלך. כי המזרחי, כותב הרב קוק כמה פעמים, הוא פשרן. הילד בספר של הרב גרינוולד, אתה בחרתנו, בעמוד האחרון, ציטוטים של הרב קוק, בערות, המזרח להיות פשרן. מנהיג לא יכול להיות פשרן. לכן המזרח תמיד פשרות, פשרות, פשרות. מה שלא הולך, בסדר, נעשה פחות. נסתדר. אז היה לו רעיון שני. נעזוב את הלאומים הדתיים, כי הם פשרנים, והרוחניות שלהם היא רוחניות של פשרה. זה אידיאל של פשרנים. פשרנים בקיום מצוות, פשרנים בלימוד תורה, פשרנים בצניעות בגדים, פשרנים. מכירים את הציבור הלאומי דתי. אנשים טובים, יקרים, נפלאים, אבל אידיאל להיות פשרן. מי שמקיים מצוות, קוראים לו קיצוני, או שמות אחרים. אז נעשה דבר אחר, ננסה חרדים, הם לא פשרנים, אבל הם לא קשורים לתחיית האומה. אסר לקשר אותם לתחילת האומה. וזה תנועת דגל ירושלים. שהרב קוק השקיע הרבה, והרב זוכר השקיע הרבה, כל הזמן נסע מארץ ישראל, לפגוש גדולי ישראל בעולם. לא יצא. למה? זה לא הנושא. לא יצא. ניסיון שלישי שיצא, ישיבת מרכז החוק. זה יצא. ובנותיה, הרבה ישיבות נולדו ישיבות מחוץ. לא מיד זה יצליח ישיבת מחוץ. בהתחלה גם לא יצא. אף אחד כמעט אף במרכז הרב שיסד הרב קוק בתו רש במשהו לא הבין מה הרב קוק מבין. רק אחרי כמה שנים, אחרי מלחמת השחרור, התחילו להגיע לישיבת מרכז הרב תלמידים שהבינו מה שהרב, זה לא הרב קוק, מה שהרב צודה אמר, הבינו מה הוא מדבר. קודם לא הבינו. לא. ישיבת מרכז הרב, בזמן הרב קוק, למדו שם חרדים. חרדים מקושרים לרב קוק. אבל לא הבינו מה הוא אומר. לא. לא. אני זוכר אחד היום. עוד כשלמדתי במרכז הרב, קראו לו רב בר. היה כזה גדול, ענק, מוכר. ידע כל הש"ס בעל פה. יודעים, מחט, נכון? דוקחים מחט, ידע כל עמוד מה יש. היו מביאים לו חתיכת נייר מהגניזה עם מילה אחת. רך שבת קופנות בית עמודים. ידע הכל. לא צריך קונקורדנציה, לא צריך כל ספרים, לא צריך כל דבר שאלו, מי ידע. אבל לא היה מקושר לרעיונות של הרב קוק. אבל היה גאון גדול, היו כאלה הרבה.
העריך את הרב קוק, אהב את הרב קוק, אבל לא מבין. היה תמיד חכם אחד בירושלים, שלום, אמר, שבת מרכז הרב, ישיבה טובה, כן. והישיבה לצעירים, ישיבה טובה, אמר, כן. אז הוא שלח את הבן שלו, הרב החרדי הזה, שלח הבן שלו לישיבה לצעירים, על סמך דברי רבר, ויצא ממנו הרב דוד כהן. זה נס. הקיצור, אחרי מלחמת ששת, אבל הלכו למלחמה. מלחמת השחרור, הישיבה התרוקנה, הלכו למלחמה. אבל הרבה חרדים יצאו למלחמה, למלחמת השחרור. קל וחומר, בישיבת מרכז הרב. אבל מי שיוצא למלחמה, זה עוד לא אומר שהוא מבין ספר אורח. אחר כך, נפשי יוטט, התחילו להגיע תלמידים משיבת כפר אבות. שלא היו גאונים בכלל. גם היום לא גאונים בכלל. אומנם עכשיו ראש ישיבת כפר אבות, איזה תלמיד מפה, אבל התלמידים שלא ראיתי אותם, הם עוד לא יודעים כל השס בעל פה עם מחת. אולי דף אחד. ממחת שרואים פה, אבל, אבל הבינו מה שהרב צבי יודעת. והנה, משיבת מרכז הרב, נולדו עוד ישיבות, עוד ישיבות. מבינים, מבינים. אבל זה דברים עמוקים מאוד, הדברים האלה. איפה הגבול? באמת, איפה הגבול? בין צמאון בריא, והדעה הקבועה איפה היא, והמסוימת איפה היא, לעברות את האומה, לעברות את כל האומה, כל האומה, זה החידוש. האדם עובד חולים, הרופא צריך לעברות את הלב, אחרי הוא ימות. עברי את הלב, הצלת. אבל עכשיו צריך להבין, את כל האומה. זה מדע עמוק שנמצא בספר אורות. ונמצא בעוד ספרים של הרב קוק. אורות התורה, אורות התשובה, ובספרים של הרב צבי יהודה, ובתלמידים. איך עושים את זה? ואת שורש נשמתה. צריך לעברות את שורש נשמתה בכל תכונת החיים שלו. שורש נשמת האומה היה חולה. היה חולה, היה אז הייתה גלות. התרפאנו מן המחלה. חטפנו בגלות מחלה אחרת. נכון, ככה זה. תופעות לוואי של תרופות. עכשיו צריך לעברות את שורש נשמתה של האומה. ומי יודע מה שורש נשמתה של האומה? מישהו יכול להסתכל באומה ולראות מה קורה בשורש נשמתה. בשביל זה צריך חוכמה ענקית. בשביל זה צריך רוח הקודש. גם לדעת איפה עומד היחיד, הפרט, האדם הזה, הילד שלך בבית, להבין איפה הוא עומד. גם זה גאונות שאי אפשר לתאר. אבל שלומה, שורש בכל תכונות החיים שלה, שהטהרה בשרית היא אחת מגבורותיה. ואחד מהדברים
זה טהרת הבשר. מה זה קשור טהרת הבשר עם תחיית האומה? תחיית האומה זה צבא, כלכלה, ארגון. אתה טועה, זה גם נשמה, זה כל כוחות הנשמה. לכן צריך טהרה בשרית, טהרת הגוף. כי אמרנו למעלה, בשביל לגדל את הרגש ואת הדמיון, אתה צריך טהרת הגוף. זה גם נראה בהמשך, פסקה למדבר. אי אפשר לספרות ישראלית שיתעשר ולא יתקדשו את הנשמות. הסופר צריך להיות אדם קדוש. פסקה למדזיין, הספרות תתקדש. כי ספרות זה רגש, זה דמיון, זה סיפורים. צריך קדושת הגוף. צריך תפילה. צריך צניעות הגוף. למה אתם מחמירים כל כך הרבה על צניעות? אנחנו לא מחמירים כל כך הרבה על צניעות. אנחנו אומרים רק לקיצור שולחן ערוך. ספר מתאים לכל העם. אבל מה זה קשור לתחיית האומה? זה קשור לתחיית האומה. כי אם אתה רוצה להגדיל את הרגש ואת הדמיון ואת הרצון ואת הכוחות האלה, והאדם, הבשר שלו, הנטיות הגופניות שלו, הן לא טהורות, אתה מנחש אל איזה מחוזות אפלים זה יכול להביא את האדם? הנה הוא מביא פסוק. כי תצא מחנה על אויביך ונשמעת מכל דברה. קרבך איש אשר לא יהיה טהור מקרה לילה, יצא מחוץ למחנה, לא יבוא אל תוך המחנה. כשאתה יוצא למלחמה, אתה צריך להיות טהור. מי שיצא ממנו קרי בלילה, קורא, הוא מחוץ למחנה. מה זה קשור לצבא? זה קשור. רבי אברהם אבן עזרא, אתה ראית כבר מחנה צבאי? אומר רבי אברהם אבן עזרא, אתה יודע שזה שיא השחיתות של העולם? זנות ואלימות וגזל ורצח. זה גיהינום, מחנה צבאי. זה משכן השחיתות, מחנה צבאי, אומר רבי אברהם בן עזרא. בארץ אנחנו לא יודעים את זה. כי ברוך השם, עם קדוש. בחוץ, בכל צבאות העולם, כל מחנה צבאי צמוד לו בית זונו. כי החייל, מה הוא יעשה? בהפסקת צהריים. ראית את זה? משכן זכור. בוודאי משכן זכור. משכן זכור, משכן בהמה, הכל. בתוך המחנה. בתוך המחנה. אני פעם אחת הייתי במילואים, אני חושב בג'יפטלי, בירדן. פה, מחנה ירדני נימון. בוא אין החייל. אתה תצבית. טוב, כל היום אני משקיע אותי. סופה למחנה הירדני. רושם את הכל. מה? מגיע מסעית, יורדות נשים, לא לבושות כמו שצריך, מתפזרות באוהלים. תושב, רושם. או, בא מכונית שרד. יוצאת אישה כזאת מטופחת,
נכנסת לאוהל של המפקד. כמו שיש שולחנות של התלמידים ושולחן של הרבי עם אוכל יותר... לא, לא, לא אוכל. נגיד, אז יש דבר כזה בצד? אתה מטורף? אבל ככה זה שם. זה מלא שחיתות. המחנות שלהם. אז החייל יש לו הפסקה, מה יעשה? מה יעשה בארץ? נוסע הביתה, אומרת לי, תשתול, ארץ לשטוף כלים. אבל אני עייף. אז ממנה אתה עייף, אז מה יהיה אם תשטוף כלים? תשטוף כלים. זהו, שתתפתי כלים. עכשיו, תרדין את התנים. אבל, אין אבל, זה פקודה. המודום, המודנוח, לא חלק. זה לא כמו צבאות אחרות. כי במלחמה צריך כוחות, כוחות של קרב. זה לא בשביל רדום. פעם בצהל היה נשק עם כידון. כל הצורת. היה רובה FM עם כידון ארוך, עוזי, כידון קטן, חמוד. אבל צריך ללמוד ללחם עם כידון. אז איך לומדים? עומדים בשורה, חזיקים במבט אכזרי, ועושים תוך כדי, צריך לעשות אדם חיוני. בואי נראה. אתה חושב אם אתה עושה לא צריך לדעת על מה, זה העיקרון. ככה אי אפשר. רחזרי. חבר, הוא סיפר לי. מלחמת ששת הימים. מלחמה בתעלות. זה המצאה של צה"ל. רצים בצה"ל, יורים, יורים, יורים. נגמר המחסנית, אומר, מחסנית. אז החייל מאחורה, יד על הכתב, עובר אותו, יורה, יורה, יורה. מחסנית, יורה, יורה. ככה מתחלפים, יורים, מתחלפים. והוא, זה לקדימה, מחסנית, מחליף, מעצור בנשק. ואמרו לו, ערבי ענק. מפלצת. הוא אמר, עשיתי לו, ואז הוא ברח. לא, בישיבה לא עושים ככה קולות. אף על פי שאני רואה שהתלמידים פה מתאמנים לזה וצועקים בפרוזדור לקראת ארוחה, תביא צלחת, אפשר לחשוב שזה זירת קרב של מלחמת עולם הראשונה. צעקות שם, בשביל איזה צלחת, עוד צלחת, לא. עד היום הזה לא עמדתי על סוד הצעקות האלה בדעה קבועה ומסוימה. מה זה מבטא בדיוק כל הצעקות האלה? כל פנים, בוודאי, מי שלוחם, הוא חייב להיות אכזרי. אי אפשר להילחם אם אתה לא אכזרי. אתה יורה על האויב. אסור לרחם. אבל אז אתה יודע איזה כוחות וזה מעורר בתוך האדם. ולכן, והיה מחנך הקדוש. ולא במחנה, גם לא במחנה. הפסוק הזה, והיה מחנך הקדוש, זה גם לא במחנה, כל החיים. אבל זה כתוב בתורה במחנה. כי בצבא יש כוחות שמתפרצים. ובגלות, הקדוש ברוך הוא חיבה את כל הכוחות האלה. כי באמת, בזמן בית ראשון,
וגם בית שלי. הכוחות האלה פרצו לכל הכיוונים, וגרמו נזקים באומה. עשיו, עשיו, זה בדרוש הרב קוק על פרשת ברכת יעקב עשיו. עשיו הוא יסדר, הוא לוחם. לכן, אמר יעקב אבינו, אמר יצחק אבינו, הוא צריך לקבל את הברכה. אבל הוא אדם פראי. בסדר, יעשה תשובה. בעזרת השם. אבל רבקה אמרה לו, הוא לא יעשה תשובה. אז אבל מה החלופה? יעקב אבינו. אבל יעקב אבינו, הוא אברך משי. יעקב אבינו ילך לקרב, ייקח את הרובה למקדון ויעשה ככה אי אפשר לרחם. יעשה זאת אומרת, לפי הריף, לפי הראש, זאת אומרת, ככה אי אפשר לרחם. בסוף, הוא עשה תשובה, יעקב אבינו. בא ליצחק, אמר לי, אני לא חורך עשיו, אני עשיו. החלטתי להיות עשיו, הבנתי, אני עשיו. אמרת לי עשרות שנים, אבא, להיות עשיו. זה לא עשיתי, אני עשיו. הכל כל יעקב, וידע מידי עשיו. אבל אם אתה עושה, אני לא אמר. אתה צריך זיכוך כוחות נפש. כפול ומכופן. אתה צריך הרבה יותר טהרה. טהרה בשרית, טהרת הגוף, טהרת היצרים. זה הולך יחד. זה נראה פרדוקס. עכשיו זה עוד ילחם. לא לעסוק בטהרת הגוף. כמו שהייתה חיילת אחת. היא הרגה מכוון, נכון, לפני שבוע, בשער שכם, נכון? כן, כהן, מה? היא הרגה או הרגה? גם הרגה וגם הרגה. אמר אחד מהמחנה של הפשרנים, המכונים באריכות, לא, לאומים דתיים, מזל שהיא הייתה לוחמת, ולא התעסקה בשרבול ארוך. זה מה שהוא, זה ההספד שלו. מה זה קשור? מי שיש לו שרבול ארוך, הוא לא יכול להילחם. ומי שיש לו שרבול קצר, הוא יכול להילחם. מה זה? אלא, זו התפיסה הזאת. שהטהרה, טהרת הגוף, היא מפריעה, מפריעה. לגבורה הרוחנית, לגבורה הגשמית, לגבורה המעשית. הם לא מכירים את משה רבינו. הם לא מכירים את אברהם אבינו. הם לא מכירים את דוד המלך. לא מכירים. פעם בן גוריון כתב, אתם הדתיים גנבתם את דוד המלך. למה? כי דוד המלך היה מלך, לוחם. ואתם עשיתם ממנו תלמיד ישיבה, שקם בחצות. יש שאומרים שהוא קם בחצות ללמוד, ואחר כך להתפלל, מחלוק. שם קודם להתפלל, אחר כך ללמוד. איפה ללמוד? איפה להתפלל? דוד המלך. זה לוחם. אבא, אני... ומי כתב ספר תהילים? זה לא דוד המלך. ויש ספר מלא קדושה כמו ספר תהילים? איזה שטויות. דוד המלך, הוא היה אדם קדוש, וטהור. הוא היה ספר תהילים. והוא היה לוחם גדול.
או שהם טוענים שלא הוא כתב ספר תהילים. לא, זה מודים. נו, אז מה? אתם רואים שזה אותו בן אדם. שעדים נפש, וכל. אני מכיר הרבה כאלה. יום אחד יצא ממחנה צבאי, אחד קצין, עם כמה דרגות על הכתפיים. עם זקן, וציציות, וכיפה גדולה. אמר לו שם מה שגיל, אתה הרב הצבאי? לא, אני הסמחת. זה היה הרב רונצי. מה, בגלל שיש לו זקן גדול? ויש לו ציציות? אז הוא לא יודע להילחם? מה זה קשור? כן? שכתוב שזרעתי אתכם, זה האדם, זה הבהמה, זה האדם מחוץ, זה הבהמה. נכון. זה בהתחלה. בהתחלה יש אנשים גסים, מעשיים, יש אנשים עדינים, לא מעשיים. זה בהתחלה. זה בגלל הגלות. אבל לאט לאט מופיעים אנשים שלמים. ופה הוא לא מדבר כל כך על פלוני או על מוני. פה הוא מדבר על האומה. ככל שעסוקים בעניינים מעשיים, יותר צריך מוכניות באומה. אתה צודק. זה לא חייב להיות תמיד שהכל נמצא בתוך אותו בן אדם, אלא באומה. באומה צריכים אנשים מאוד מאוד מעשיים וגם אנשים מאוד מאוד רוחניים והם חברים. אז זה בסדר. כמו שבאדם יש לו גוף, יש לו נשמה, הם חברים. אז יש באומה אנשי גוף, אנשי נשמה ומחוברת. זה אורות התחייה דלת, הכהונה. זה פרשת תצר, הכהונה. ואם תרצו לדעת, תרצים פרסומים, מה כתוב בפרשת תצר, יום חמישי בלילה, בשמונה בלילה, שיעור בתשלום, זה היה חינם, זה היה... זה גם באומה, הוא מדבר על האומה. אז ודאי יש אנשים שממונים על זה, יש שממונים על זה. יש אנשים ממונים על הטהרה הבשרית. והם מקרינים על כל האומה. טהרה בשרית. כן, שאלה אחרונה. טוב.